No, man. Wow. יש לו כל כך הרבה סוסים. סוסים חופשיים בטבע. מה הם עושים? תראה את זה בלשון. איזה מצחיק. תראה קטן. וואי, איזה סוס שחור יפה. וואי, הם פשוט מגניבים שהם חופשי ככה. כאילו ממש חיה כזאת. כמו כל חיה אחרת, ולא סתם חיה. אכופה כזאת. הנה אחד דוהר. יש פה בצד שמאל כבשים, ראית? אפשר ללכת לכבשים? לא, טוב, בוא.